בעצם יקימו פה מערכת שיפוט שלמה מקבילה שהיא דתית, כמובן לפי דין תורה. לבית הדין הרבני, מעבר לסמכויות שיש להם היום, תהיה להם עכשיו אפשרות לחבוש על עצמם כובע של בוררים, ואז לדון ולהכריע בשורה שלמה של נושאים אחרים, כולל סכסוכי עבודה, כולל סכסוכים בין שכנים, כולל בין קבלנים לרוכשי דירות, כל עניין אזרחי אחר שאפשר בעצם להסכים עליו ללכת לבוררות, בית הדין הרבני יוכל להיות עכשיו בורר. אין להם שום הסמכה מקצועית לזה, בשביל להתמנות להיות דיינים בבתי דין רבניים היום בישראל, לא צריכים להיות בוגרי פקולטה למשפטים. הם לא יהיו כפופים לעקרונות היסוד של השיטה, לזכויות אדם, לזכויות אזרח, לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שום דבר מזה. תהיה לנו בעצם מערכת של דיני עבודה, עבודה אזרחיים בבתי דין לעבודה, ודיני עבודה דתיים. דיני מחר דירות אזרחיים, ודיני מחר דירות דתיים. ודוגמה מובהקת לכך, סייעות תבעו את רשת החינוך של אגודה, על זה שהיא לא הפרישה להם פנסיה, היא לא הפרישה להם פיצויי פיטורים, בית הדין הרבני פסק נגדן, למרות שהזכויות שלהן לפי הדין האזרחי, אילו היה מוכן, ודאי שהזכויות שלהן הופרו. בתי הדין הרבניים העדיפו את הממסד הדתי על פני הפרט. צריך להבין, אין כזה דבר באף מדינה דמוקרטית אחרת. וכאן במקום לצמצם את התופעה הזו, הולכים ומבקשים להרחיב אותה, זה להקים ממש מדינת הלכה לצד המדינה האזרחית שאולי עוד נותרת בינתיים.